גדול באולפן של רועי טל. אנחנו בית הבורות, וגם אנחנו התארחנו באולפן של רועי טל. אני ירמי קפלן, גם אני התארחתי אצל רועי טל. שלום, אני דנה עדיני, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל המדהים, והיה לי ממש כיף, ותודה. אהלן, אני סגיב כהן, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל. היי, אני מאיה רוטמן, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל. שלום, אני אורן ברזילאי, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל. אהלן, אני נועם רותם, והיה כיף להופיע באולפן של רועי טל. אני רונה קינן, וגם אני התארחתי באולפן של רועי טל. שלום, אנחנו להקת סינרגיה, גם אנחנו הופענו באולפן של רועי טל. תודה רבה להגיד את זה טוב. היי, אני אגיד דיין, התארחתי באולפן של רועי טל. שלום, אני רפי פרסקי, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל. אהלן, אני איה קורם, וגם אני התארחתי באולפן עם רועי טל. היי, אני דניאל סלומון, וגם אני הופעתי באולפן של רועי טל. הנה חברים, אתה שלומי יגביר אותי תוך כדי ואתם תראו אותי תוך כדי שאחרים מתארגנים. עכשיו אתם רק רואים אותי, אז הם יכולים ככה להתארגן להם בנעימות וברוגע ובאיך שבא להם. חברים, אתם צופים בנו כמו בכל שבוע כבר שנתיים, אתם סובלים אותנו כל יום ראשון בשעה 9 באולפן עם רועי טל. מביאים לכם מוזיקה חיה, לייב, בפייסבוק. אנחנו היחידים שעושים את זה ככה, הכיף הגדול שלנו זה כל שבוע להביא את מיטב המוזיקה ממש אליכם לתוך הקורסה, לתוך הכיסא או למשהו סוטה אחר שאתם יושבים עליו, ותוכלו לצפות ממש בשידור חי, גם סאונד וגם וידאו בעמוד הפייסבוק שלי. והיום, כמו שאתם רואים מצד שמאל, אתם רואים את אפרת בן צור. מה שלומך אפרת? כל בסדר, תודה. שיגעון. אז קודם כל ברוכים הבאים לכולכם, כיף לנו שאתם פה. תודה. לא דבר. ואני רוצה לספר לחבר'ה שאתם קודם כל צופים לנו בפייסבוק, ואתם גם השבוע יכולים לזכות בזוג כרטיסים, מתנת האתר מיסטר טיקט, שמספקים לנו זוג כרטיסים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח לנו הודעה פרטית, ויכול להיות שתזכו בזוג כרטיסים מאוד מאוד מגניבים. בהמשך נספר לכם ככה לאיזו הופעה. ואנחנו ממש שתי תוכניות לפני סיום העונה השנייה שלנו, מתרגשים מאוד ומאוד מתרגשים לערך את אפרת פה. מה שלומך בימים אלו ממש? בסדר, תודה. תתחילו בשיר, איזה שיר בא לכם להתחיל? אנחנו נתחיל בשיר שאין לו שם, כי לשירים של אמילי דיקנסון לא נתנה כותרות לשירים שלה, אבל אנחנו נתנו לזה איזו כותרת קטנה, שיר נקרא בי. בכיף, דבורה. פרט בנצור חברים. Expecting you was saying yesterday to somebody you know that you were due. The frogs got home last week. I settled and at work, birds mostly back. Clover warm and thick. You'll get my letter by the 17th reply, or better be with me. Yours. Saying yesterday to somebody you know that you will do. The frogs got home last week. I settled in at war, birds mostly back. The clover warm and get my letter.
לוי. תחזירו, תציגי את החבר'ה המקסימים, את המוזיקאים העל שמסביבך. אני צריכה להציג אתכם, אתם לא יכולים להציג את עצמכם. תציגו את עצמם, חברים, אל תתאמצו, תציגו את עצמכם. זה גיא לוי. גיא לוי. על הקונטרבאס. עומר הרשמן. חברים, סבב שמות, תהיו ערנים, איפה אתם, איפה אתם, איפה אתם, איפה אתם? אסף שתי על הפסנתר. אופה, התעוררנו. ומאחורה? וגיאורי פוליטי על התופים. חברים, זהו. כולם, עכשיו אנחנו מכירים בשמות, זה בכלל טוב. מתוך האלבום רובין, ספרי לנו קצת עליו. כולו שירים של המשוררת האמריקאית, שייכת לתקופה אחרת למאה ה-19, אמילי דיקנסון, משוררת גדולה. מה עוד אתה רוצה לדעת? מה משך אותך בעצם אליה ספציפית? הפקתי את האלבום הזה יחד עם הבחור הזה שפה עומד לצידי, עומר הרשמן. עבדנו על זה די הרבה זמן בבית, עד שהתחברנו לחברת התקליטים אנובה, ואספנו לאט לאט את החבורה הזאת שאנחנו עובדים כבר הרבה. עם גיאורי אני עובדת כבר המון זמן, אסף שתיל הכרנו ממש בתחילת ההקלטות. וגיא לוי, מתי אתה הגעת? קצת יותר. ב-38 הוא הגיע, וככה הקמנו את המדינה. היום הוא הגיע ככה חצי חולה, כבר ניסרנו בתור הפולניות שלנו עם הבקטריות שהוא הביא לחדר, אבל הוא בריא, ואנחנו... לא חולה, הוא פשוט, אתה יודע... עוד לקטר. ואת הבחירה באמילי דיקנסון, מה כאילו משך אותך אליה ספציפית, ולא אל המון המון אנשים אחרים שיכולת? אין לי איזה הסבר ספציפי ומיוחד במינו לזה. היה לי את הספר שלה בבית הרבה הרבה שנים. מאז תקופת לימודיי בסטודיו של ניסן נתיב. היה לי את הספר הזה בבית. ודווקא השנים אחרי שפתחתי את הספר, נתקלתי בטקסט הזה ששרנו עכשיו את המכתב הזה בין הדבורה לזבוב, וניסיתי להלחין את זה דווקא באנגלית, זה מאוד מצא חן בעיניי, ולאט לאט התחלתי איזה מין מסע כזה של דרך שפוגשת את הטקסטים של אמילי דיקנסון, ולאט לאט גם הרגשתי שאני מכירה אותה יותר לעומק. אני מדברת על הטקסטים שלה לא אותה, כי לדעתי אני והיא בכלל לא היינו וככה נהיה הפרויקט הזה. איפה הרגשת אבל הזדהות בעצם עם הטקסטים? כאפרת? האמת ש... שכמעט בכל משפט. זאת אומרת, אני לא יודעת מה קודם למה, אבל אם אני פשוט אימצתי והחלטתי שזה שלי, או שזה באמת, יש שם דברים שהם באמת, אני מצליחה לשקוע לתוכם. קשה לי להגיד, ואולי אולי אני לא כל כך רוצה. גם יכול להיות, זה גם אופציה. רוצה להישאר אניגמטית. ועומר, ספר לנו קצת התהליך המוזיקלי של כל הדבר הזה. בכל זאת, לקחת טקסטים לא פשוטים ברמה החיובית שלהם, אני אומר, ולהתחיל לקחת, לרקום אותם לתוך יצירה מוזיקלית. חשוב להגיד קודם כל שאפרת הלחינה את כל השירים. מה שעשינו ביחד זה יותר לאבד אותם ולהפיק אותם, זאת אומרת לחשוב עליהם בקונספט של אלבום, וקודם בעצם, כן, קודם בקונספט של אלבום, ואז תוך כדי העבודה על האלבום גם הייתה לנו הופעה בפסטיבל הפסנתר, אז התחלנו לעבוד עם ההרכב בעיבודים מיוחדים, בעיבודים לקראת ההופעה, שחלקם גם השפיעו קצת על העיבודים של האלבום. אבל העבודה עצמה הייתה מאוד מיוחדת, קודם כל בגלל ש... שלא היה לנו תקציב ואף אחד לא רצה להפיק אותנו. כן, עבדנו בעצם עם מה שיש, ומה שהיה זה טייפ 8 ערוצים, שעבדנו בבית של אפרת ובבית שלי. זה היה כמו סקיצות שצמחו לתוך אלבום, זאת אומרת, התחלנו, בעצם חיפשנו סאונד, וחיפשנו איזה אווירה שתרגש אותנו. ומתוך זה השירים גדלו, זאת אומרת, כל רעיון שאהבנו פשוט נשאר ועדיין שומעים אותו בתוך האלבום. ואחרי שכל הסקיצות האלה היו קיימות, זה לא היה בעצם סקיצות, כי זה נשאר הכל, אבל בשלב מאוחר יותר נכנסנו לאולפן, לאנובה, והשארנו את השירים האלה. כן, העלינו עוד דברים, אבל כל העמוד שדרה כבר היה קיים בעצם.
זה היה, אני חושב, עבודה מאוד, מאוד שונה מעבודה סטנדרטית על אלבום, וגם מאוד, מאוד טבעית כזאת, גם בגלל הדרך שהיא נעשתה והמקום שהיא נעשתה. רוב השירים הוקלטו בסלון של אפרת, בישיבה עם חלונות פתוחים, עם הציוץ הציפורים בחוץ. וארבעה קטעים מארבעה טרקים נכנסו גם לאלבום. אחד מהם זה השיר שביצענו קודם. אבל אני באמת אומרת שזה גרם לתהליך להיות יותר, בסופו של דבר, זאת אומרת, זה לא מה שהרגשתי כשהיינו בתחילת התהליך, רק בתחילה הרגשתי כזה, מה יהיה עם זה, איך נוציא את זה, איך נוכל לשלם לנגנים, איך נוכל לשלם לך. זה הזמן לחשוף, חביבי. אלה דברים שהם באמת מטרידים אותך כשאתה עושה מין פרויקט שכזה. כי אתה יודע שהוא יכול לא לצאת לאור בגלל זה, וזה כן מעניין אותי שזה יצא החוצה. אבל זה גרם לתהליך להיות מאוד מעניין, וגם אפשר לי לפחות להבין מה אני רוצה, וזה משהו שלא היה לי באלבומים הקודמים. מה אני רוצה לשמוע שם, איך זה אמור להישמע, ואתה יכול לרדת לניואנסים, מכיוון שאין עליך את הלחץ הזה, מפני שאף אחד עוד לא נמצא, אף אחד עוד לא עובד איתך. אז לפעמים הסוג של דפקט הוא גם אפקט. אפקט. ומהאפקט לדפקט, לדפקט לאפקט. איזה שיר בא לכם לעשות לנו עכשיו? אנחנו נעשה את שיר שנקרא Nobody. זה שיר מאוד מפורסם, של הטקסט מאוד מפורסם של אמילי דיקנסון. אני רוצה לקרוא לכם את ה... לא לקרוא, להגיש לכם את הטקסט הזה. אני עושה את זה גם בהופעות, זאת אומרת שמי שראה את ההופעה, שלא יחשוב שאני חוזרת על עצמי, כי אני פשוט חוזרת על עצמי. אז זה הולך ככה. אני אף אחת, מי אתה? גם אתה אף אחד? אם כך אנחנו זוג, אל תגלה, הם התפקעו הרי. כמה משעמם להיות מישהו, כמה פומבי, כמו צפרדיה. לקרקר את שמך כל רגע לאור מול ביצה מעריצה.
הם עושים הרבה רעש, כי יש פה קהל וירטואלי שלא עושה רעש, אין מה לעשות, יש לך פות על זה. חברים, אם אתם יש לכם פייסבוק, תעשו אפרת בן צור למעלה, בעברית, ותוכלו למצוא את עמוד הפן פייג' של עמוד המעריצים שלה, שתוכלו באמצעות לייק ממש קטנטן, גם לדעת איפה היא מופיעה בהמשך, גם כל מיני יוטיובים, קליפים חדשים שהיא תשחרר, ואתם ישר תראו אותם, ותוכלו לנות מאחלה. איפה אפשר למצוא, אפשר לראות הופעות? בקרוב, לא בקרוב. ב-13 למרץ תהיה הופעה באוזנבר, בתל אביב. ב-30 לאפריל תהיה הופעה בזאפה תל אביב. עוד משהו? לא, זה היה. כן, יש לנו גם הופעה בצוללת הצהובה ב-11 לאפריל בירושלים. איתות מירושלים וגיאורגיה אחורה. למחרת ביוקנעם. וב-12 לאפריל ביוקנעם, אבל... חברים של אסף. כן, זה לא, הקהל הוא לא קהל תל אביב, חברים, זה הפייסבוק, זה היופי, הוא יכול להגיע לכל מקום, זה לא קהל מאזור המרכז או השרון, אבל אם שמעתם על הופעה שעכשיו דיברנו עליהם, בין אם זה תל אביב או לא תל אביב, אבל הלכנו להגיע, אז פשוט תיכנסו ותזמינו כרטיסים, וכמו שאתם רואים אותם פה, זה לא מקשים בעשירית אחוז אפילו את מה שאתם תוכלו לחוות אותם בלייב, וזה הכי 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 טוב. ותגידי, אפרת, את האלבום אפשר לקנות בחנויות, בפייסבוק שלך, איפה אנשים יכולים לרכוש אותו? איפה רוכשים אלבומים היום? לא נשאר היום הרבה מקומות לצערנו. אני לא יודעת, באוזן בר בטוח, זהו. באוזן בר בזאפת, לא, אתה יודע, איפה שרוכשים אלבומים, זאת אומרת, כן? איפה שתרכשו את אלבומים, אתה רוצה לשאול אותי שאלה אחרת, אתה יכול לשאול, אבל איפה לרכוש את האלבומים, אני, אתה יודע, זה במקומות הרגילים. הכי שווה בהופעות, נראה לי. נכון, תוכלו לקבל את זה ככה, ממש חם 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 מהתנור. מה בא לכם לבצע לנו, איזה שיר? It's storm. לקראת סוף החורף. ולכבוד חג הפורים.
וכולכם. הגענו לסוף התוכנית. איזה שקט פתאום. עברה שעה? לא, עברו שלושה שירים. זה היה עברו שלושה שירים או שעה. יש לנו כזה, לקראת סיום, אנחנו שואלים כזה שאלון זהה שאנחנו ככה עושים ככה כל תוכנית. לא, לא, ממש, תנמיך יציפיות. אולפן הקלטות הבמת הופעות. מדבר עם המנהל האישי שלי, לגבי השאלון הזה. אולפן הקלטות או במת הופעות? מה את מעדיפה? J'ai choisi en vivant le j'ai la transfille une petite gentille fille en tout belleur. Là, mais ça te merde, c'est une chèla מצחיקה זאת. שאלה, מה את מעדיפה? להקליט או להופיע על במה? אני נורא אוהבת להקליט, שיש מה להקליט. זה תהליך, אתה יודע, אתה נמצא בשיא היצירתיות שלך, שאתה נמצא באולפן עובד על החומר שלך וחושב מה לעשות איתו, ועובד עם הנגנים שאתה אוהב. ולהופיע זה, אתה יודע, זה עוצמתי, זה מפגש עם קהל, זה נהדר. נכון, צודקת לגמרי. גיטרה, פסנתר או טופים? איזה כלי את הכי מתחברת ברמה האישית? תראה, אני לא יכולה לענות לך על השאלה הזאת. אבל בוא נגיד שאני נורא רוצה עכשיו לקנות פסנתר הבית, אז אני לא יודעת מה זה אומר, שאולי אני מתחברת יותר לפסנתר. לא, אני מאוד אוהבת מאוד אוהבת גיטרה, זה נורא קשה לי לנגן על גיטרה. את השירים באלבום? נגן על שני מיתרים כבר הרבה הרבה שנים. את השירים באלבום הלחנת על גיטרה? הלחנתי על שני מיתרים. זה הרבה? ועל כלי שנקרא אוטו הרפ שלא הבאתי איתי היום. לא הבאתי אותו איתי היום. לא הבאתי אותו איתי היום, את האוטו הרפ. יו יו. לא הבאתי אותו איתי היום. זה היה נשמע כמו שהוא רע מהיפ-הופ. ביטלס, פינק פלויד או רולינג סטונס? תראה, אני לא יכולה לנסות לך לשאלה הזאת. אני חושבת שביטלס, אני חושבת שביטלס, אבל... אני גם מאוד אוהבת את הרולינג סטונס. פינק פלויד, אני לא יודעת, אני לא הייתי מקובלת בשנים האלה, אז חלק מזה זה כנראה היה בגלל שהקשבתי יותר ליהודית רביץ. כנראה, והרווחת כנראה. קיסריה, ברבי או היכל התרבות? מה בא לך עם הדיסק? כמובן שהיכל התרבות. מה זאת אומרת, אני מאוד... בוודאי. קיסריה, היכל התרבות, או מה? או ברבי? ברבי, תל אביב. כי אין ברבי. לאן אתם רוצים? חברים, איפה בא לכם לעשות... עם האלבום האחרון, מה את מרגישה שיותר מתאים להיכל התרבות? לא יודעת, אני אחשוב על זה. תחזרי אליי. איך את עם פייסבוק דרך אגב? עם כל המעט ואת עכשיו מופיעה בתוך הפייסבוק? מסתדרת עם זה? כן. מרגישה איך זה משפיע על תהליך היצירה או תהליך החשיפה מול הקהל? זה חוסם אותו לגמרי. חוסם אותו לגמרי? פשוט נהיה חסום, כי אתה כל מיני עסוק בפייסבוק. אתה מבין? את משתמשת כבדה כאילו? אני לא משתמשת כבדה. אל תגיד את זה. שואל. אני לא משתמשת כבדה. Don't. Please don't speak. אני אגיד לך, אנחנו משתמשים בפייסבוק כחלק מיחסי ציבור להופעות, לכל מה שאני עושה בתחום של המוזיקה. אבל תגובות מאנשים כאילו שפונים אליך בפייסבוק, מיני בקשות מעניינות, תגובות על השירים, את לפעמים יוצא לך לראות? כן, בטח. אבל זה כל חלק מאותו עניין, זאת אומרת, אני לא מתחילה, לא יודעת, לנהל איזה דיאלוג שהוא לא קשור לעבודה. אוקיי, כלי עבודה. כן. שזה חשוב? כן. שזה חשוב. כן. להיט בגלגלץ, היכל התרבות מלא או אלבום זהב? מה את מעדיפה עם אלבום עכשיו האחרון? Я не знаю, дорогая, I don't know, really. רדיו, הופעות או אלבום זהב? מה יותר חשוב לך כיוצרת? הופעות ואלבום זהב. איזה להיט ברדיו. אכפת לך. יש את המוזיקאים שעונים, אם יהיה לי להיט ברדיו אני אוכל למכור אלבום זהב, אז אנשים יבואו להופעות. יונתן, השאלה האחרונה, לא בעצם שתי שאלות, יונתן הקטן, שלומית בונה סוכה או על הדבש שלה לעוקץ? השאלות הקשות בעצם. שלומית בונה סוכה. או, על זה לא הלך בעל לענות. ועוד שאלה אחרונה, אם היית יכולה לעשות דואט עם מישהו שהוא לא מעולם המוזיקה, לא מוזיקאי, עם מי היה בא לך לעשות דואט? דניאל דלויס. זה היה קל.
זה הקל. זה הקל. חברים, אנחנו נפרדים לכם לשבוע הזה. היינו היום קצר וקוליה. רוצה אני להודות לשני הג'נטלמנים המקסימים, ליאר ודשלומי מנדל, שיושבים שם ועושים סאונד שבוע אחרי שבוע, מחיאות כפיים, גם לכם לא יזה, עשו לכם סאונד, עניינים, תלכו, הגענו. רוצים להודות לאפרת בן צור ולחבר המקסימים שמסביבה שהגיעו כל הדרך עד הלום להיות איתנו פה השבוע בתוכנית. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. באמת באמת תודה רבה. מי שמספס את התוכנית יכול לראות אותה ביוטיוב. אין שידורים חוזרים, פשוט יוטיוב, זה הכי קל. שבוע הבא יהיו פה מרסדס בנד. נחתום ככה את השנתיים שלנו. יהיו פה מרסדס בנד ועוד שבועיים, עוד שלושה שבוע בעצם אנחנו חוגגים ב-15 לשלישי, שנתיים לתוכנית, במועדון האזור בתל אביב. שנה שעברה הופיעו ככה הקרטל, הפיל הכחול, בית הבובות וירמי קפלן, נראה מי הופיע השנה. אנחנו נזמין אתכם ככה אם שתבואו. תודה רבה לכם שצפיתם, איזה שיר נסיים? יש איזה משהו שאתה היית רוצה? אני ממש זורם איתכם לחלוטין. אז בוא, אתם רוצים אולי שננגן את צוללת? אוקיי. הייתה פה הסכמה בשקט. חברים, שבוע טוב. לא, אם בא לכם משהו אחר, אז משהו אחר. הייתי צוללת עכשיו למים הכי הכי עמוקים, לא לשמוע כלום, לא לשמוע כלום. הייתי צוללת עכשיו ימים, ימים וימים ארוכים, לא לדעת כלום, לא לדעת כלום. הייתי צוללת וצוללת עד שהייתי שוכחת הכל, והייתי מביאה איתי קצת חום, וזה הכל אהובי, זה הכל. הייתי צוללת עכשיו אליך צוללת עד שהייתי נוגעת מקום.